שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים במבחן המיצב לכיתה ח', הגענו לתרגיל 7. בשרטוט שלפניכם מוצג מצולע בצורת חץ. חשבו את שטח החץ בסמר לפי הנתונים שבשרטוט. כתבו את דרך הפתרון. אז קודם כל מה שאני שם לב זה שהחץ הזה הוא מורכב ממשהו שנראה לי כמו מלבן ומשולש ישר זווית. ואני שם לב שאם אני מותח כאן קו, בניית עזר כלשהי, וברור לי שכאן אם יש זווית ישרה, אז הזווית הצמודה לה היא גם ישרה, גם פה אותו סיפור, ואז באמת יש לי כאן מלבן, השטח של המלבן, שטח הכולל, הוא שווה לשטח מלבן שזה 3 כפול 10, מלבן אני אכתוב, ועוד שטח של משולש ישר זווית, שטח משולש ישר זווית, אני כופל את הניצבים, 6 ב-6 ומחלק ב-2. זה משולש ישר זווית. אוקיי? אז 3 כפול 10, 30, ועוד. אם תצמצמו 6 חלקי 2 או תחשבו, 6 חלקי 2 זה 3 כפול 6 זה 18, 30 ועוד 18, 48. אז נקבל 48 סמר. ודאו שהכל ברור ונתקדם לשאלה הבאה. שאלה 8 היא כזו. השטח של פני כדור הארץ, יבשות וימים, הוא כ-509 מיליון קילומטר ריבועי, כמר. שטח היבשות הוא 29% מהשטח של פני כדור הארץ. שטח האוקיינוס השקט הוא כ-165 מיליון קמר. איזה שטח קטן יותר? אוקיי? אז קודם כל, מי שעובד ללא מחשבון, אז הוא יכול את זה בערך לעגל ל... קודם כל אני אכתוב 29%, זה 29 חלקי 100, כפול 509. אגב, זו שאלה שבאמת לא היה מפריע לי שתחשבו במחשבון, אבל גם מי שלא מחשב במחשבון, הוא צריך לדעת בערך למה זה שווה. הייתי אומר שזה בערך 30% מ-510. כך אני עושה אומדן. ואז את השלוש ואפס הזה אני יכול לצמצם, את האפס הזה וזה אני יכול לצמצם, אני טוען שזה בערך 153. עכשיו מה שאני צריך להבין זה שהביטוי הזה הוא צריך להיות קטן מ-153. ואומרים לי ששטח האוקיינוס השקט הוא כ-165 מיליון קמר. איזה שטח קטן יותר? אז אני אומר רגע, 153 הוא קטן מ-165 ו... הערך הזה של היבשות הוא קטן אפילו יותר מזה. כך ללא מחשבון יכולתי לקבוע שהשטח הקטן יותר הוא בעצם שטח היבשות. אוקיי? זה שטח היבשות. אוקיי? תחמתי מלמעלה ככה 30% מ-510, אני יודע בוודאות שזה קטן מהערך הזה, וזה קטן מ-165. אוקיי, מיליון כמר. גם כאן זה בעצם במיליון כמר. אוקיי, ודאו שבאמת הכל ברור לכם. מי שרוצה לחשב את התרגיל הזה במחשבון, באמת שזה, אין לי בעיה עם זה. אבל מאוד חשוב שתבינו איך עובדים גם ללא מחשבון. בואו נתקדם הלאה.